צלקות אקנה זה אחת הבעיות הכי שכיחות שאני רואה אצלי בקליניקה. זה בעיה שבעצם חלק גדול מבני הנוער, אחרי שככה מסיימים עם האקנה, סובל מצלקות ומסימנים שנשארו לאחר האקנה. ופעם חשבנו שהטיפול זה טיפול ארוך, כואב, שמנטרל אותך מהשגרה שלך, שדורש החלמה של הרבה ימים, וכמובן כרוך בהרבה תופעות לוואי. היום יש לנו טכנולוגיות חדשניות של לייזר וגלי רדיו, שבעצם אתה נכנס לקליניקה, עושה טיפול וממשיך בשגרת היום-יום כאילו לא עשית טיפול. כלומר, הטיפול לא כואב, אין לו תופעות לוואי, אבל עדיין הוא יעיל. וזה הגדולה של הטיפולים החדשניים. ואיך אנחנו עושים את זה? על ידי שילובים. ברגע שאנחנו משלבים 2-3 טכנולוגיות לא אגרסיביות ביחד, בשורה התחתונה אנחנו נקבל טיפול שהוא יעיל, אבל בטוח ובלי תופעות לוואי.